שלום, תראו מה יצא במבה במילוי קרם בטעם במבה מתוקה. זה נראה לי המצאת הבמבה בעשורים האחרונים. תראו איזה יופי. טוב, אז מי שרוצה לקרוא פה את כל הדברים. זהו, אז בוא נפתח וניתם. טוב, רק פותחים ויש ריח של במבה מתוקה, שהרבה קוראים לה במבה אדומה דווקא. אתם רואים פה את המילוי. נראה את זה. תראו את הוורוד הזה. טוב, אז בוא ניתם, נראה איך זה. טוב, טעמתי. ממש מרגישים את הבמבה המתוקה. וואו, מגניב ממש. ממש ממש מרגישים את הבמבה המתוקה. יותר מהבמבה הרגילה כי היא מתוקה. האמת שממש אהבתי, ממש מגניב. גם אף פעם לא עשו איזה מיקס של במבה רגילה ובמבה מתוקה. אז ממש יפה שדווקא ממש עשו איזה אחד בתוך השני. אני אהבתי. עכשיו יצא גם במבה דודים, אז קניתי, נצלם סרטון הבא. זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!